50 שנה למלחמת ששת הימים. יומן מלחמה. מה שקרה היום לפני 5 עשורים. גלי צהל. אלו אירועי היום השישי והאחרון במלחמת ששת הימים. היום, שבת, 10 ביוני 1967. ב4:30 לפנות בוקר התקיימה ישיבה בוועדת השרים לענייני ביטחון, ובה דווח על ההתפתחויות בחזית הצפון. בשטח, הלחימה בסורים קשה. התקבלה ההחלטה שישראל תמשיך את המלחמה עד 14:00, אלא אם ימשיכו הסורים להפגיז את כוחותינו. בשעה 10:00 הגיעו ראש הממשלה לוי אשכול ושר הביטחון משה דיין לפיקוד הצפון, כדי לעמוד על השינויים במתקפה של צהל, שעד כה הייתה מאופקת, וכעת מתנהלת בקנה מידה רחב היקף. הפסקת האש עם סוריה בשלב זה התקבלה עקרונית, אך צהל עדיין מושך את הזמן. כך נשמע אלוף פיקוד הצפון דוד אלעזר, דדו, ברשת הקשר. זה כבר מערך שבור. הם לא עומדים בזה. ואני עכשיו דוחף פנימה. יש בריחות כבר. מפוצצים תחמושת, מפוצצים תותחים, עוזבים מוצבים. הצבא הזה גמור ונשבר. שידווחו מיד מה נעשה שם, כדי שנדע אם יש שם טנק באמת, עבור. ב-12:30 כבש צהל את קונטרה שברמת הגולן, ובכך חתם את אחרון הקרבות במלחמה. סורי מתמוטט וצריך לנצל הצלחה. הם לא עומדים יותר, עבור. נוע, נוע, סוף. שעתיים לאחר כיבוש קונטרה, נפגש הרמטכ"ל יצחק רבין עם אלוף פיקוד הדרום ישעיהו שייקה גביש, והעניק לו היתר רשמי להיערכות צהל על גדות תעלת סואץ. בשלב זה אסר הרמטכ"ל על קיום טקס כניסה לירושלים. סוריה במקביל הורתה לחייליה לסגת מרמת הגולן. ברית המועצות הודיעה שעה קודם לכן על ניתוק היחסים עם ישראל. ב4:00 קיבל משה דיין שר הביטחון את הפסקת האש והסכים להצבת משקיפים. ב6:30 נכנסה לתוקפה הפסקת האש עם סוריה. בשעה זו, 20:00, מתקיימת ישיבה של ועדת השרים לענייני ביטחון בהשתתפות הרמטכ"ל. במהלכה כבר הושלם צעד לסגירת קו המלחמה מכיוון הכנרת, שעליה הורה משה דיין בניגוד להפסקת האש. תמה מלחמת ששת הימים. בתום הישיבה עמדו השרים דום לזכרם של הנופלים, 800 במספר. לאחר מכן קמו כל משתתפי הישיבה להרמת כוסית. לצהל 2,500 פצועים, 132 שעות לחימה, וכעת, במוצאי שבת, יחלו דחפורים להרוס את בתי הערבים המוגרבים הסמוכים לכותל המערבי, ותושביהם יפונו לבתים נטושים. הפסקת האש לא כוללת נסיגה משטחים שנכבשו, והחלטת הממשלה קובעת את איחוד ירושלים, סיפוח מזרח העיר אל תוך שטחה המוניציפלי של ירושלים המערבית. הנה פקודת היום של הרמטכ"ל רב אלוף יצחק רבין, שקרה בטקס סיום המלחמה בכותל המערבי, יומיים לאחר מכן. חיילי צבא ההגנה לישראל, אתה, עם הפסקת האש, נסתיימה מלחמת בני אור באלה אשר ניסו להוריד עלינו את החשיכה. צבא ההגנה לישראל, ביבשה, באוויר ובים, מחץ את צבאות 4 מדינות ערב. ירושלים השלמה, משוחררת. הגדה המערבית, בידינו. כל חצי האי סיני בידינו, וסולק האיום הסורי על יישובי הצפון. המלחמה לא הייתה קלה. כולה נעשתה בידי צהל וצהל בלבד. הקרבות התפשטו לשטחים גדולים ונרחבים. צהל, על כל חילותיו, סדיר ומילואים, יישובי הספר ואוכלוסיית העורף, נשאו במאמץ הגדול הזה. רבים מטובי המפקדים והחיילים נפלו בקרב, ניסה את זכרם בגאון. צהל עמד בכל המשימות שהוטלו עליו, בכוח המאמץ העילאי של מפקדיו וחייליו ותנופת פעולתו. המאבק טרם הסתיים. יכול אני לומר כאן, ליד הכותל המערבי, בביטחון, כי כשם שיצאנו להילחם על הישגים אלה, נדע לשמור ולמצוא אותם בעתיד. מפקדים וחיילים, היו ברוכים. יצחק רבין,
ראש המטה הכללי של צבא ההגנה לישראל. 50 שנה למלחמת ששת הימים. מה שקרה היום לפני 5 עשורים. הגיש עודד בן עמי. כתבה נעמי שלב. עורכת טלי ליפקין שחק. ייעוץ מדעי הפרופסור מוטי גולני והדוקטור נורית לוינובסקי כהן.